ערב טוב, כאן אסתר שפר מהתחברות לכוח שווה. ערב טוב, כאן אסתר שפר מהתחברות לכוח שבך. היום אני, פעם ראשונה שאני עולה ללייף, ואני מאוד מאוד מתרגשת, זה באמת משהו שאף פעם עוד לא עשיתי. רציתי היום קצת לדבר על האבחון שאני עושה. אני עושה אבחון ששמו EST על שמי, אבחון מיוחד שאני הרכבתי אותו מכמה אבחונים ביחד. האבחון מורכב משלושה פרמטרים. אחד מהם זה בדיקת איזון שם ותאריך לידה, שבו אני בעצם בודקת אם יש איזון בין השם לתאריך הלידה. אני בודקת את התאריך שבו האדם נולד, מבחינת הנומרולוגיה, וזה לא נומרולוגיה רגילה, זה נומרולוגיה שמבוססת מחקר. אדם מסוים בשמו יעקבי בן בסט, הוא בעצם לקח 10,000 אנשים מצליחים, ועשה איזשהו מחקר, לראות, הוא בדק דרך כמה שיטות של נומרולוגיה, והוא בדק איזה מהנתונים עצמם, איזה דברים, אירועי חיים הם עברו, איזה דברים מיוחדים, ואז הוא בדק את הכל סטטיסטית, והוא הגיע לדיוק של 95%. והוא בדק את עצמו פעם אחר פעם, הוא כבר 15 שנה בודק את עצמו פעם אחר פעם, והנתונים שלו מאוד מאוד מדויקים. לכן זה לא נומרולוגיה שמבוססת משהו אחר, דברים רוחניים, וזה גם, אבל זה לא רק, הוא לקח ושכלל את הנתונים ובדק אותם איך הם בשטח. ובעצם הוא לימד אותנו כמה דברים מאוד משמעותיים. בעצם הוא לקח את המספרים ובדק גם את הצ'קרות. צ'קרות זה מרכזי אנרגיה שיש לכל מרכז איזושהי משמעות. תכף אני אחזור גם למספרים ולצורת האבחון הזאת. הדבר השני שאני בודקת, זה אני עושה אבחון של כל ההתנהלות הגופנית. אני בודקת מה מצב הבריאות של האדם, מה הרגלי החיים שלו, שלה, בדרך כלל אני עובדת עם נשים. אני בודקת את כל המצבים, אפילו דברים שלכאורה לא בשבילם היא הגיעה, אבל היא בכלל לא מודעת שזה קשור, כי הכל קשור, אין סתם. דבר שלישי שאני בודקת זה את המערכות האנרגטיות. יש לנו כמה מערכות אנרגטיות, יש לנו הילה, יש לנו מערכת אנרגטית שהיא מערכת אנרגטית פשוט מישהי כאן כתבה שהיא רוצה אבחון, אז אני צריכה לקבל מן הפרטים מדויקים. המערכת האנרגטית היא מורכבת משלושה פרמטרים שאנחנו בודקים, זה בודקים את כל גופי ההילה, בודקים את הצ'קרות, צ'קרות זה מערכות האנרגיה שנמצאות לרוחב הגוף, סביב הגוף, ומערכות המרידיאנים, שיש 14 מרידיאנים, שנמצאים לאורך הגוף. עכשיו, בבדיקה של המערכת האנרגטית, אנחנו בעצם בודקים טראומות, פחדים, אמונות מגבילות, כל מיני דברים שבעצם יוצרים חסימה, ובגלל החסימה הזאת, אנשים לא מסוגלים להתקדם בחיים, יש להם בעיות בזוגיות, יש להם בעיות עם הילדים, יש להם בעיות בכל מיני מערכות יחסים, יש להם בעיות רפואיות, יש להם תקיעות, ומה שאנחנו בודקים, אני קודם כל בודקת מאבחנת, זה האבחון, אחר כך אני גם, במפגש הראשון, אני מתחילה טיפול ראשוני. זה שלושת הפרמטרים, הקבוצות אבחון שאני עושה. והאבחון נקרא EST. עכשיו אני רוצה רגע להתמקד היום באבחון הראשון של השם עם תאריך הלידה. ובעצם דרכו אני יודעת אם יש איזון, אם יש
איזון בין השם ותאריך הלידה, אם יש מספרים קרמטיים, שזה מספרים שהם מספרים שמעכבים, מספרים שאומרים שבעצם יש פה תיקון מגלגולים קודמים, שאדם הגיע לעולם עם איזשהו תיקון שהוא צריך לעשות פה בעולם. זה המספרים הקרמטיים, יש מספרים מעכבים, ויש מספרים שהם מספרי מאסטר, מספרים שזה אנשים שהם מובילי דרך. אז אני אתחיל בשתי מילים קצת על המספרים. יש לנו את המספרים הרגילים, שזה מ-1 עד 9. יש לנו את המספרים הקרמטיים, שזה המספרים כמו 13, 14, 16 ו-19. 13 זה אתגר רפואי, 14 זה אתגרים במשפחה, זה יכול להיות בזוגיות, זה יכול להיות עם הילדים, משפחה מורחבת, הדברים שקשורים למשפחה. 16 זה אתגרים רוחניים, ו-19 זה קורבנות. זה אתגר של קורבנות, זה אדם שמרגיש שהוא, או שהוא קורבן או שהוא מקרבן מישהו אחר. טוב, כאן אני קיבלתי איזושהי הערה שאני לא בדיוק הבנתי מה זה. אוקיי, אני אבדוק. אני רואה שיש כאן כמה אנשים ששלחו לי שמות. נראה. השאלה אם המספרים האלה, השמות שאתם שלחתם, אם זה קשור אם זה שמות שמופיעים בתעודת הזהות, זה מאוד משמעותי, כי אם זה לא מופיע בתעודת הזהות, אז טוב, הראשונה ששלחה לי, אז אני לא יודעת את השם, את השם משפחה שלה, מרים משהו שהיא נולדה ב8 למאי 57, אם תוכלו לשלוח לי את השם משפחה, כדי שאני אוכל לבדוק. ואני אראה, אני עוד לא מאבחנת אף אחד, כי אני רוצה עוד לדבר קצת, ואחר כך אני אראה מי מבין כולם, אני אאבחן. גם אני לא מאבחנת אבחון מלא, אני רק נותנת טעימה, כי יש דברים שאנשים לא ירצו שאני אחשוף פה בשידור. אז אני רוצה קצת לדבר על הצ'קרות. מה זה בעצם? הצ'קרות, אחרי שהסברתי באיזה מרכזי אנרגיה, אבל מה הקשר בין הצ'קרות לבין המספרים? אז יש לנו כאן משמעות. צ'קרות, הם נותנים לנו הסבר. כל אחד מהצ'קרות, יש לנו צ'קרת הבסיס, שהיא נותנת לנו את המידע, איך העולם רואה אותי, ומה אני הכי אוהב בעצמי. צ'קרת המין והיצירה, נותנת לנו את כישורי התעסוקה של האדם, את היכולת לממש את החיים, היכולת של הגוף לשמור על הבריאות, והיכולת של האדם לטפל בבריאות. צ'קרת מקלעת השמש נותנת את הייעוד של האדם, מבנה האישיות שלו, המרכזי, את 40% מהאישיות שלו, ואת נושא הבריאות. צ'קרת הלב היא נותנת את החוסר שהאדם בא עם איזשהו חיסרון, הרי כתוב, בורא נפשות רבות וחסרונן. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם חיסרון. אז כל אדם בא עם איזשהו חיסרון לעולם הזה. אז החיסרון המולד שהאדם הגיע איתו לעולם, מופיע בצ'קרת הלב, והחוסר שממנו האדם בעצם רוצה לצמוח. דבר הבא, צ'קרת הגרון, זה נותן את יכולת החשיבה של האדם. היכולת של האדם להביע את עצמו, את הדעות שלו, את האני הפנימי שלו, את סגנון הדיבור שלו. צ'קרת העין השלישית, היא נותנת את העתיד שהאדם בנה לעצמו בתת מודע. זאת אומרת, אנחנו בעצם, בתת מודע שלנו, אנחנו
בעצם מתכננים, אז זה כאילו מקום התכנון, כשאני עושה דמיון מודרך נניח, ואני רואה משהו בדמיון, אז זה בעצם אני שמה, זה שולחן השרטוטים, שולחן התוכניות שלי, שבו אני מתכננת מה יהיה הלאה, איך אני רואה בדמיון שלי את העתיד. הרי כל דבר שיש לנו בעולם, היה קודם בדמיון של מישהו, למשל יש לי כיסא פה לידי, או כוס, זה היה פעם בדמיון של מישהו, אחרי שהוא לקח את הדמיון הזה, הוא סרטט אותו, אחר כך הוא בנה, הוא יצר, לקח חומר ויצר מאותו דמיון שהיה במוחו, בדמיונו, הוא יצר את החפץ החומרי. אז אותו דבר, גם העתיד שלנו נמצא בדמיון שלנו. זה לא רק הכל, נכון שאנחנו מקבלים מלמעלה, יש תוכנית פעולה, אבל אנחנו באנו עם איזשהו, עם נתונים מסוימים, ובאנו גם עם מחשבות מסוימות, ואפשר תמיד כל דבר לעשות שינוי. לא חייבים להישאר בדגם הזה אדם, עם, איך אומרים, אין דבר העומד בפני הרצון. ברגע שיש לנו רצון חזק, אנחנו יכולים לשנות את החיים שלנו. אז אנחנו בעצם בנינו לעצמנו איזשהו בתת מודע, איזשהו עתיד, וזה אנחנו יכולים לראות בצ'קרה של העין השלישית, שהיא בעצם מראה לנו גם הדברים מהאינטואיציה. צ'קרת הכתר זה מתנת יום הלידה, זאת אומרת, היום הלידה, וכל יום לידה יש לו איזושהי מתנה שהוא מביא לעולם. וצ'קרת היקום זה חלק ממבנה האישיות של האדם. אז אלה כל הנתונים, אז זה 10 הפרמטרים שאנחנו בעצם בודקים. וצ'קרת העל, זה הצ'קרה שזה קשורה לשם. סליחה, עוד דבר, לגבי צ'קרת היקום, זה האישיות של האדם, ואם יש לו איזשהו כוח שדוחף אותו. לפעמים הכוח הוא כוח שהולך נגד הרוח, ולפעמים יש כוח שהוא הולך עם הרוח, או כוח ניטרלי. אז חשוב מאוד לשים לב לזה, ולראות, לבדוק את הנתונים האלה. והדבר האחרון זה צ'קרת העל, שזה בעצם השם של האדם, אם יש לו שם טוב, שם שהוא, כל השמות טובים, אבל יש שמות שהם מאתגרים, שיש להם, שהסך הכל של המספרים הוא מספר קרמטי, אבל זה לא מספיק. יכול להיות שהמספר קרמטי של השם, אבל הצירוף של השם עם השם משפחה והתאריך לידה, לא יוצא משהו קרמטי, אז זה לא מחייב. יש נוסחה מאוד מורכבת שבודקת את כל הפרמטרים, ונותנת לנו את הנתונים, ואז אומר לנו איפה יש בעיות, איפה יש קרמה, איפה אין קרמה. קרמה זה תיקון, זה איזשהו תיקון שאדם בא לעשות בעולם. אז עכשיו בוא נראה מי מבין כל השמות תעלה בגורל. אני בודקת לפי מה שיצא לי, בוא נראה. אוקיי, בחרתי מישהי, אז עכשיו אני תכף אכניס את הנתונים שלה ונראה. כאן הגברת הזאת לא שלחה לי תאריך לידה. תאריך לידה. טוב, אני בחרתי כבר מישהי, אז ברשותכם אני... צריך לסגור דברים שלא רשום.
סגרתי משהו בשימוש, מקווה שזה יהיה בסדר. עכשיו בואו נראה כאן, בואו נראה, אמרנו, אני לא אחשוף את השם של מי ששלחה, אני רק אספר, היא תשמע, אתם תבינו קצת מה אנחנו עושים פה. טוב. השם הזה שהגיע, אני כאן אגיד את התאריך לידה, ואני אגיד רק כמה דברים קטנים. המפה חלשה, כדאי לשוחח איתי באופן אישי. המפה חלשה ויש כאן צורך בעזרה. כדאי לדבר איתי באופן אישי ואפשר יהיה להגיע, אבל סך הכל יש לה נתונים טובים, בסך הכל. עד כמה היא? בת 30. בת 30, דווקא יש לה עכשיו, היא צפויה לקבל תקופה די טובה. עד גיל 30 היה לה קצת קשה, אבל מגיל 30 עד 40 בערך, אז יהיה לה תקופה טובה. יש קצת קושי בביטוי, וכדאי לשוחח איתי באופן פרטי. בואו נראה. אם תוכלי לכתוב לי בצ'אט, איזה נושא מעניין אותך לדעת, מקצוע, במה לעסוק, אז נוכל גם את זה לבדוק. בינתיים נחכה עד שהדוח ירד. ייקח כמה דקות. ובינתיים, אם יש למישהי שאלות על הדברים שאמרתי, אז אני אוכל... אני רואה שזה יצא. אם יש למישהי שאלות, אני אשמח לענות. יש כאן כל מיני הערות של המערכת, ואני לא כל כך יודעת מה זה. כסף פריימים, נמוך מדי, FPS, אם מישהו יודעת, אני אשמח מאוד שיגידו לי מה זה. נדרשת פעולה ואני לא מבינה מה הם רוצים. אוקיי. הבנתי. בואו נראה אם הדוח כבר מוכן.
כן, לך מוכן, אנחנו תכף, אני אמשיך, אני אקריא קצת מהמהר"ל בדוח. תראי, המפה שלה לא מאוזנת והיא חלשה. מפה חלשה זה אומר, סך הכל היא אדם מדהים, כן? ופשוט ברגע שיש לה איזושהי חסימה קטנה, אז כדאי שתדבר איתי בפרטי. אז אני אגיד, אני כן אקריא משהו על הייעוד שלה. הייעוד שלה זה להיות מלכה במשפחה, להקים משפחה, להיות ביתית, לאהוב, להעניק לילדים, לפעול בצדק, בהרמוניה, באיזון, במוסר. היא צריכה להיות מעורבת חברתית, לשרת ולדאוג לזולת בקהילה ובמשפחה. לארח, לשלב בין אנשים, לחנך, לפעול למען פיוס ושלום, להיות דיפלומטי, שיתופית. זה כנראה גם התכונות שלה. היא יציבה, רגישה, פשרנית, סתגלנית, מופנמת. ללמוד ולטפל בבעיות שלה. יש לה קצת קשיים, אם תדבר איתי, אני בהחלט אוכל לעזור לה, לבדוק על מה זה הדברים יושבים. מאוד חשוב, אני כאן מקריאה, היא צריכה להיות, מתחבר ליופי, לאסתטיקה, לתרבות, לסדר, ניקיון. סך הכל אישה מדהימה, יש לה, היא מאוד מאוד מוכשרת. מבחינת הסגנון הזה של כישורים, היא ממש יש לה כישרונות שקשורות, כישרון שקשור לידיים. זאת אומרת, היא מאוד מעשית, מאוד דברים שקשורים לנושאים האלה. בצ'קרת הגרון, אז מבחינת היכולת החשיבה והשאיפות שלה, אז היא עשירה בידע, חוכמה, מחקר, מאוד שכלתנית, אנליטית. היא ממש, יש לה יכולות אקדמיים, יכולת לתקשר עם הנשמה, רק יש לה קצת חרדה, היא קצת דואגת, גם מאוד מאוד דואגת לפרטיות שלה, אוהבת קצת להתבודד, אבל אני לא רוצה להרחיב יותר מדי בקטעים האלה, כי זה משהו שהוא אישי, וגם לא בדיוק היא כאן דיברה, לא היא ביקשה כל כך, ואמא שלה ביקשה, אז אני לא הייתי רוצה יותר מדי להיכנס לעומק, אז אנחנו נעצור פה, ואני מזמינה אותה להיכנס אליי לשיחה, אני נותנת 20 דקות כל יום, יש לי קו חם, בין 2 ל-4, אפשר להרים אליי טלפון, 20 דקות בחינם, ולקבל שיחת ייעוץ שתיתן קצת תמונה יותר רחבה והסבר מה אני עושה ואיך אפשר באמת להיעזר. מישהי כאן העירה לי שאני לא מספיק מחייכת, אני אדם דווקא חייכן, אבל פה אני מדברת בדברים ברומו של עולם, אז קשה לי פשוט לחייך תוך כדי השידור, כי סך הכל אני פה מדברת על חיים של אנשים והדברים מאוד מאוד רציניים, כן? אז אני גם רצינית, כי אני מתעסקת עם אנשים עם דברים רציניים, אז אני... עכשיו, אני אשמח שהיא תדבר איתי, אז יש כאן מישהי שכתבה שם, אבל זה לא מספיק לי רק השם, אני צריכה את כל הפרטים, אני צריכה שם, תאריך לידה, והתאריך איכשהו מופיע בתעודת הזהות. שם פרטי לבד לא מספיק. אני רואה שיש כאן מישהי שכן נתנה לי שם מלא, אז אני כן אסתכל עליה גם, ואחרי שאני אסתכל עליה, אני אסיים את השידור. רק רגע. אני מקווה שבאמת הנתונים שהיא נתנה לי, הם נתונים שמופיעים בתעודת הזהות, כי זה מאוד משמעותי שהנתונים חייבים להיות מאוד מדויקים,
כי אנחנו פה מדברים בנפשות. אי אפשר לטעות בדברים האלה, זה כל אות היא משמעותית. אז אני מקווה שהנתונים ששמתם הם מאוד מדויקים, וכמובן מי שרוצה לקבל דברים הרבה יותר מוסמכים ומדויקים, אז כמובן מוזמנת לפנות אליי לשיחת ייעוץ החינמית, ואחר כך נראה הלאה. טוב, יש אחת, אני רק אומר את תאריך הלידה שלה, 8 למאי 57. טוב, לה יש מספרים, חבל על הזמן, המפה מאוד חזקה, אבל יש לה פה אתגר, ואפשר לשנות את האתגר הזה. זאת אומרת, זה לא משהו, כשיש משהו שהוא בתאריך לידה, נניח אם יש מספר קרמטי בתאריך הלידה, אז יש בעיה, כי אני את תאריך הלידה לא יכול לשנות. אבל מספרים שהם לא קרמטיים, מספרים קרמטיים לא בתאריך הלידה, בכל פרמטר אחר, חוץ מהמזל, שזה צ'קרת היקום, או נניח שם אפשר לשנות. ובדרך כלל זה מה שאנחנו משנים. ברגע שמשנים את השם, אז משנים רוב הפרמטרים, מתוך 10 פרמטרים. אז, רגע, 9 פרמטרים. אז מתוך 9 פרמטרים, 2 פרמטרים לא יכולים להשתנות, שזה צ'קרת היקום והתאריך לידה. אבל יתר הדברים, ברגע שמשנים את השם, עכשיו לא משנים את השם, מוסיפים שם. שם שההורים נתנו זה שם שניתן בנבואה, אנחנו לא נוגעים בזה. אנחנו מוסיפים משהו שמאזן את השם. משהו שמאזן את השם, שמאזן בין התאריך לידה לשם. ואז בודקים, כמובן אני לא ממליצה לרוץ לעשות את זה, אני תמיד מייעצת לפנות לרב מקובל, מישהו שמבין בשמות, כי סך הכל הדבר הזה שאני מדברת עליו, הוא מבוסס מחקר, הוא מבוסס את השטח, הוא לא דבר מיסטי, הוא יותר מבוסס על מחקר. מישהו שבדק, כמו שבודקים בקאוצ'ינג, בדקו את כל השיטות של ההצלחה, ולפי זה לקחו פרמטרים שמתאימים להצלחה, עשו איזושהי נוסחה. אז גם פה זה נוסחה שנוצרה כתוצאה מסטטיסטיקה, שהיא מדויקת ב-95%. ואף פעם זה לא 100%, באף שיטה, אבל שיטות האחרות, כמו נומרולוגית הקבלית או נומרולוגיות אחרות, הדיוק הוא עוד פחות מ-95%, הוא 85%, 90%, ופה בשיטה הזאת הוא הגיע ל-95% דיוק. אז אותה אחת שתאריך הלידה שלה הוא 8 למאי 57, מוזמנת לפנות אליי לפרטי, בשעות שאני מקבלת בין 2 ל-4, או ליצור איתי קשר בטלפון, ואז אני אסביר לה קצת איפה שם יש לה בעיה, ואפשר יהיה, אני אתן לה כאן, אני רוצה כן לתת לה קצת את התכונות אופי והדברים המצוינים שיש לה, בהחלט יש לה מספרי מאסטר, ויש לה פה ממש מספרים מצוינים. יש לה מספרים מצוינים, ודקה שהמערכת תיתן לי תשובות. אם יש בינתיים לעוד מישהו שאלות, אני אשמח. יש כאן מישהי שכתבה, ואני לא יודעת איזה שם בדיוק מופיע בתעודת הזהות, אז אני לא יודעת בדיוק מה הסיפור. אני כותבת על עצמה, או כותבת על הבת שלה. אני רואה שכאן כמה אנשים השמות לא מדויקים, אז אני לא יודעת בדיוק
מהמימון. הכי טוב זה שמי שפנתה ורצתה לקבל את המידע, תוכל לפנות אליי בפרטי, ולקבל את המידע יותר מדויק. טוב, אני רואה אחת, כן, אני רואה את זה, כן. מה עשה לי פה? שנייה, זה יהיה האחרון. כן. אז הגברת של 8 למאי 57, את מלכה בביצוע, שואפת להצלחה, לרכוש, לצבור רכוש, יציבות כלכלית, לחשוב עסקית, לראות בגדול. זה הייעוד שלך, להיות עוצמתית, בעלת כוח, רצון, משמעת עצמית, מציאותית, יסודית, מאורגנת, מסודרת, תכלס, הכל תכלס, מעשית, יעילה, חרוצה, נחושה, שמה לב לכל הפרטים, מאוד עניינית, צנועה, ביתית. יש לך יכולת חשיבה מדהימה, בעלת יכולת ניתוח, יצירת תהליכים מהגבוהים ביותר. בקיצור, את תותחית, אבל יש לך במקום אחד, יש איזושהי בעיה, ופשוט כדאי לדבר איתי בפרטי, ואני אתן לך הסבר בדיוק מה הקושי. וזה מה שבעצם, ברגע שיש לנו איזושהי מספר קרמטי באחד הפרמטרים, אז בעצם הפוטנציאל שלנו הוא רק ב-40%. זאת אומרת, יכול להיות מישהו עם מספרי מאסטר מצוינים, אבל ברגע שיש לה משהו שהוא מספר קרמטי באחד הפרמטרים, אז כל היכולת הזאת של ה-100% שלה יורד ל-40%. לא חבל? אז כדאי לבדוק מה האפשרויות, מה אפשר לעשות, ולשנות. אפשר להוסיף שם, אפשר להתייעץ, ולראות לפעמים צריך טיפול, לטפל בחסימות, לנקות איפה שחסום, לנקות טראומות, או פחדים, או אמונות שמגבילות, ובעצם זה מה שאני עושה בקליניקה, אני מאבחנת את זה, כמו שסיפרתי בתחילת השידור, קודם כל בודקת מה קורה עם השם, אחר כך בודקת את כל המערכת הפיזית, לראות איפה יש סימפטומים כלשהם בגוף, שהגוף שלנו מדבר כל הזמן, מודיע לנו כל מיני הודעות, וחשוב להקשיב לו, ואחר כך אני נכנס למערכת האנרגטית, שהיא נותנת לנו את כל ההיסטוריה. היא נותנת לנו טראומות, נותנת לנו פחדים, נותנת לנו מה הולך בראש, מה קשור. היא בעצם בודק 3 סוגי צירי זמן. ציר זמן של גלגולים קודמים, אני לא נכנסת למה היה שם, כי אין לי מושג, אבל אני יכולה לדעת אם זה בא משם. ציר הזמן הנוכחי, מהרגע שההתעברות עד היום, והציר של שושלת המשפחה. ולפעמים יש דברים שאנחנו קיבלנו בשושלת. אני העברתי ביומיים האחרונים, העברתי איזשהו פוסט שנקרא אפיגנטיקה, הסברתי את המושג, שזה בעצם מסביר, וזה ממש מחקרים של השנים האחרונות, איך אנרגיה של סבא, סבתא עברה לנכדים, לנינים. זאת אומרת, דרך ה-DNA, זה נקרא אפיגנטיקה, זאת אומרת, זה משהו ליד הגנטיקה. זה לא בתוך הגנים עצמם, אבל זה ליד הגנים, אנרגיה של דברים של התנהגות, שעוברים מדור לדור, בשושלת הרב-דורית. אז יש דברים שכדאי לשים לב ולדעת אותם, וברגע שמבינים, אז אנחנו בטיפול, אני מצליחה לשחרר את האדם, לשחרר את האנרגיה הזאת, שהיא לא קשורה אליה, זה קשורה לסבתא שלה, לסבא שלה, למישהו בשושלת. אם זה לא קשור אליה, אפשר לשחרר את זה. כל מיני זיכרונות ודברים שלא קשורים לאדם, לתפקוד שלו, אפשר לשחרר. דברים שקרו לפני עשרות שנים. נניח משהו שקרה לי בגיל 10.
אז מה זה מעניין היום? אני בגיל 10, זה היה נראה לי סוף העולם. היום שאני מסתכלת על זה בתור אדם בוגר, זה שום דבר בעיניי, מה? זה כלום. אבל כל עוד לא הוצאתי את זה מהזיכרון של התא, זה נמצא שם וזה מנהל אותי. אז לכן אנחנו חייבים לבדוק, לראות איפה יש כאלה דברים שחוסמים אותנו, נמצאים בתת המודע, וברגע שאנחנו משחררים אותם, אנחנו פשוט מגיעים לרווחה ולשמחה, ומסוגלים לעשות דברים שקודם לא יכולנו לעשות. אז עד כאן להיום, ואני בעזרת השם אשדר בשבוע הבא ביום שני, באותה שעה. כל טוב, ושמחתי להיות איתכם. מי שרוצה, יש לכם את הטלפון שלי, 052-593-2500, ונשתמע.